כן פה דלה תחילה, אם תאמן לקריאת שמה, מס כפה איזה מס אמפרנו, כשאת הפחק, כל הסמדור, שתי ספינוטות, סיגון הפה מגדים, שתי ספינוטות לשפרת תעלות השחר, אמן את זה. אז הוא נטועד, כעס לאור האקסקטה זה אמן את זה, תעלות השחר. נדרסס, אין הגמרא היא דיסקוסיון, שעס קואטרו מיל אנטס דה לה צלילה דה סול, או סינקו מיל. להערכה, את קואטרו מיל. אבל קואטרו מינוטוס את קאדה מיל, נקדור לסיגון השולחן ערוך, הרמז, הרבה צד יגרון, לימוד שפותקים, איזה סיעות שומעים לך. אבל הגרון מבינה, ויסה דה אס, ואין קידוס עם מדיו מינוטוס. אני אצוון סלס. סלס ואין קידוס עם מדיו מינוטוס. פור קואטרו, אס נובנטה מינוטוס. סיגון השולחן ערוך, אס אטנטה דוס מינוטוס. ספרדים מוצו פוסקים, המג'וריה זה לא ספרדים פוסקים, סטנטה דוס מינוס. הריתמוס קלנדריוס, הארגונות קלנדריוס זה סבן כבר שחנו חייר המס, סטנטה דוס מינוס, דיסטה זה את הרמן עשר. ורוע הארגונות זה דיסטה זה את נובנת המינוס, ניסית הקוידדו זה נוע כבוקה, פולקי מוצו פוסקים, דיסטה נובנת המינוס, ואתר נובנת המינוס. כאן דברנו תוסטות סטנטה דוס מינוס או נובנת המינוס, אבל למה אתה עושה אותו רק? זה נועס האורה זה לרלוך. נועס מינוטו זה לרלוך. מינוטו זה מניות. פורחבלו זה מניות פרה אינטנדר, פרה אוסטלת ואינטנדר פוקיטו. זה קואנסו, תנאו את הכי זה סלידה דל סוס, אתה פואטה דל סוס. קואנסו זה? אונסה מנוס קואטו מינוטו. זה בבירו נקי. לא, אונסה אי קואטו מינוטו. זה כאל דיפרנציה. אבריתא לא יש נדה, אבל כן לא יש נדה. תן לצית הסקר זה הכי, שתן דוס מינוטוס מס, כבר סנמוס מס ודוסי. היא הכי, אסה זה סלידה דה לספרזה, זה יוצא בעצמא כבר, אין דה מינוטו עשה, שתן דוס מינוטוס, זה עוד אותו, הוא נעור איפיקו. איתו זה כבר עשה לקוס האס, מס זה דוס אור, אז כסי דוס אור, כי מדיה פה לא מנוס. מס זה אונסי. תקיר את השיר, מס זה סלסה אור, איפי מדיו. מה זה תרצור הסימדיו? קדה אורה ועלה מה זה הוא נאורה. תראו, הרי תדעו נסים חנרל את הסיס. וכן נסית סבר את הסונטו, כי עד שמה היא תפילה פרוס המזור, פה זה עשר, סס מינוטו זה ספרס המעל עשר. סיגון הפרי מגדים. עיתון סס, זיוס סס עשר קונה הקוונטה לנובד את המינוטות, כמו שומעתם פרנו. שזה לסתת על זו מינוטות, כמו שומעת פרנו. נדעת נשתת קוידדו לוס קלנדריוס, נהלת ישראל, מוצ'ו מונדו, הוא צריך לעבר על מנסר, בפנסר זה סקורקטו, אבל אלו סבן קורן, הפניון זה לגרה, חוקי הגרה, את המגן הרם, נועה יש פון בס מוי פוארטה, נועה ולמה אתה אומר את כל זה תיקיתה. נדעת מוצ'ו פוסקים, נצא נעשית, וספד ועשת תפילה, חוקי התשמה, שיגון הרות לאופניון, אפילו בדיעבד נוסליות, לעבר החוז, בסלה, איתו תסיס, כמו שעשית תפילה עם הנוצה. את הקוידדו כאן דובר קלנדריו, אתה אומר, כטיפו זה קלנדריו, איזה סטנד הדוס מינוטוס, או זה נובנטה מינוטוס. זאת הקוידדו עובר ויין עד הסלו. כאן לבשון הוויחה, הווצי, כנפוס המזור, תהיה נפר מיסוד עצת תפילה אנטס. שי, תבין בו זה עצת כעצמה אנטס, עצת כעצמה ספר, בו זה עצת כעצמה למה ספטית. איתו נפנסה סבר, קום קוידדו, עובר ויין, כטיפו דה קלנדריו עושה זו. אבל עמידה תמדיין, עמידה תמדיין. עמידה תמדיין, שיוצא את הסרט כי כל נעשה פינות הזה פועל, תגור כפי. אז עמידה יעלה. כן, עמידה את זה. זה פינות הזה פועל, זה יעלות השחר. זה יעלות השחר. עמידה? עמידה.